Hello, what's going on? טוב, סתם צוחק איתכם, אנחנו פה באלו מיינקראפט בסרטון החדש שלי. אנחנו פה במיינקראפט 147. אני עומד להתחיל היום סדרת סינגל פלייר חדשה. טוב, אז בואו ניצור עולם. הישרדות, ויש לי פה too many items, אז אל תכעסו עליי אם אני קצת יצא מהשליטה ייקח קצת דברים, כן? אז אל תכעסו בבקשה. טוב, בואו נראה איך נקרא לו. אני הולך לקרוא אלו מיינקראפט. אוקיי, בואו נראה. בואו נעשה תיבת בונוס. אוקיי, קבוצה, צור עולם חדש. אוקיי, יש שאתם רואים, יש לי פה גם טקסטורה. הנה, תיבה ראשונה. יש. רגע, אוקיי, שיפט. בואו נראה גם לפידים. וגם את התיבה. אם המיינקראפט קצת ייתקע, אז אני אעצור את ההקלטה ואז אני אחזור. אז, כן, יש לי. אוקיי. גם בא לי לבדוק שנייה איך מכינים איזה משהו, נגיד את זה. מה, הם לא מראים? נו. איזה חארות. טוב, לא משנה. בואו נתחיל מקליטת העצים. חוץ ממיינקראפט נראה לי שאני אעלה עוד כמה סדרות. אולי אני אעשה גם סיינס רו, שזה אחלה משחק, רק שלא תקעו אותי באי. אוי, פאק, תסתכלו. רגע, אני חוזר שנייה לשם. וואי, מה זה? אני שוכח כל פעם שיש לי too many items. ואם לפחות יתנו 5 סאבסקרייברים, סתם לא, אני לא אתחיל אתכם קשה להתחלה. אם תגידו 3 תגובות שאתם רוצים too many items, אז כאילו סרטון של איך להתקין too many items, אז אני אעשה. כן? יאללה. חכו שנייה, אני עוד שנייה חוזר אליכם. ביי. חזרתי. כן, אפשר לראות שגם שמתי קצת
של הערוץ החדש שלי. אני אתן לכם קישור לערוץ של ספר שלי שהוא מילה קצת מים אז אבל הוא דביל, אתם יודעים למה? איך הוא צילם בלי תוכנת צילום ואח שלו על הפרק השני אומר תראי משהו קרה! כן, אז לקרוא את זה ועכשיו הוא לא ידלק עם הסרטונים של המחשב רגע יואו שיו יואו זה חופר לא איזה דביל אני נו not enough items עד שזה זז שיו, כמעט נפל. נו! למה יש לי כל כך הרבה דירט? נו! תודה. טוב, נראה לי שפה נפסיק את הפרק. אני עוצר אותו פה בגלל עד שזה יעלה את הסרטון ודברים כאלה אז זה ייקח מלא זמן אז להתראות, אל תשכחו לעשות לייק, קומנט וסובסקרייב ולהתראות ביי ביי